אהלן חברים, היום נלמד איך לפתוח פאבליק פאקט ב-S3. כמובן ש-AWS לא מעודדת את זה ואנחנו נקבל כמה התראות בדרך, אבל לצורכי למידה זה טוב וגם לפעמים זה שימושי. אם יש לנו קבצים שאנחנו רוצים לשתף עם העולם והם לא מביאים לנו סכנה, אז אין עם זה שום בעיה. אז בואו נצלול, ניכנס ל-S3. אפשר ללחוץ כאן create bucket מהדף הנחיתה או פה מהסגל מצד שמאל, create bucket. נקרא לו project וניתן כמה מספרים. כל השאר נשאיר דפולטיבי ו-create bucket. אז שימו לב, כשאנחנו יוצאים את ה-bucket דפולטיבי, אז bucket and objects are not public. אוקיי? מצוין. שומר עלינו. נכנסים ל-bucket והולכים ל-permissions. הדבר שאנחנו צריכים לעשות זה, שימו לב, יש פה on. זה, תחשבו על זה כעל deny. אנחנו צריכים לבטל את ה-deny הזה, אנחנו יוצאים על edit, ובלוק כל public traffic, או access, אז אנחנו מבטלים את זה, ו-save changes. שימו לב, כבר קופצת לי התראה. אנחנו מודעים לזה, אז עושים confirm. ושימו לב איך הסטטוס של הבקט כבר מתחיל להשתנות. עכשיו, הוא כותב לי objects can be public. זאת אומרת, האם אבל כל מה שאני אעלה הוא כבר public? תחשבו על זה שאם אני הולך ל-permissions, עצם העובדה שביטלתי deny, זה לא הופך את זה ל-allow. ואם אין לי allow, אז יש לי בסופו של דבר implicit deny. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, זה לעשות policy, שתאפשר לי את ה-allow הזה. אז אנחנו נכנסים פה ל-bucket policy, ועושים כאן edit. אנחנו נצטרך את ה-ARN של ה-bucket, אז עושים פה copy, וכאן בצד ימין, יש policy generator, ממש כלי, ממש נוח, או אם יש לכם כבר את הפוליסי מוכן, אתם יכולים לעשות פשוט הדבק, אבל אנחנו נייצר את זה מ-0. כאן אנחנו נבחר S3 bucket policy, אנחנו עושים כמובן allow. בפרינציפל זה שואל אותנו מי או מה, זאת אומרת איזה שירות או איזה ישות אנחנו רוצים לתת לגישה. אנחנו נעשה asterisk, זאת אומרת כוכבית, זה אומר שכולם, כולל כולם יוכלו לגשת לבקט. כמובן שגם נחריג וניתן להם הכל, יאללה, אם כבר, אז כבר. וכאן אנחנו צריכים לשים את ה-ARN של הבקט. טעות נפוצה בכלי הזה ובכללים עם בקטים ופוליסי אצלהם, לשים את statement ו-generate policy. מבחינתם, הנה הפוליסי עובד. אבל, יש לנו באמת גישה ל-call actions, ב-S3 לעשות הכל, יש לנו allow ומי כולם. אבל, שימו לב, פה זה כתובת של הבקט. זאת אומרת שאתם אומרים בפוליסי, אוקיי, בכתובת הזאת יש bucket. זה מה שאתם אומרים. עכשיו, אם אני מוסיף פה סלש שוכב, אז אתם אוקיי, יש פה את הכתובת, ויש גם את הדלת. אתם יכולים לדפוק בדלת, ואפילו אולי לפתוח אותה. אבל האם אתם יכולים להיכנס לחדרים, למבואות, או מה אתם יכולים לעשות בבית, אחרי שפתחתם אותו. אז כאן אנחנו גם חייבים לעשות אסטריקס, זאת אומרת עוד כוכבית. זה אומר שיש לכם גישה לבקט, זה הכתובת שלו. אני מרשה לכם לפתוח את הדלת, שזה הסלש, והכוכבית, אני מרשה לכם גם לגשת לכל הקבצים שלי ולכל התיקיות. באותה מידה גם יכלתי לתת גישה אך ורק לקובץ ספציפי או לתיקייה ספציפית. ומפה אני עושה copy, חוזר לבקט, מדביק פה את הפוליסי ו-save changes. עכשיו, אם אני רגע חוזר לבקטס, זוכרים objects can be public, ואם אני עושה כאן refresh, public, מצוין. זאת אומרת, עברנו מ-objects and folders are not public, עכשיו can be public, ועכשיו הם public. מעולה, נכנסים לבקט, ולוחצים על upload את files, ויש לי פה Australian Shepherd, חמוד, שהורדתי מקודם, ואני עושה לו upload. זה סיים, עושה פה close, ובודק את הקובץ. אני יכול לעשות לו פה open, והנה הכלבלב החמוד, אבל זה internal, זה בתוך הבקט, זאת אומרת, זה לא, זאת אומרת, אין גישה לתמונה דרך ה-open הזה. כדי שתהיה למישהו גישה, אני חייב לתת לו את ה-URL החיצוני של אותו אובייקט, ואם אני עושה כאן paste, מעולה. זאת אומרת שיש לי גישה מהעולם החיצון אל הבקט. במידה ואני רוצה להפסיק את זה, יש לי שני דרכים.
הדרך הכי מהירה זה פשוט להיכנס לבקט, permissions, וכאן פשוט לעשות edit ו-block all public traffic. שימו לב, גם פה זה מטריע לי, אתה הולך לבטל את הפאבליק, זאת אומרת, אם יש מישהו שישתמש בבקט שלך או באובייקטים בתוך הבקט לצורך שימוש יומיומי או הייתה לו גישה מקודם, הוא יאבד אותה, ואנחנו מודעים לזה, עושים confirm, ובמידה ואני עכשיו מרפרש, אני מקבל deny. הדרך השנייה שיכלתי לעשות, זה פשוט למחוק את הפוליסי, אבל זה עדיין לא explicit deny. ה-explicit deny הוא הרבה יותר חזק, אז פשוט הדרך הכי פשוטה לעשות פה, אפילו את ה-on, ולהשאיר את הפוליסי. שאם ובמידה אני מתישהו אצטרך להפוך את הבקט הזה שוב לפאבליק, הדבר היחיד שאני עושה, אני פשוט משנה פה ב-edit מ-block ל-unblock, ואז הכלבלב שלי שוב יהיה פאבליק. עכשיו, סיימנו את המשימה הזאת, אנחנו כמובן תמיד מנקים אחרי עצמנו, אז אנחנו ניכנס לבקט, נמחק את הכלבלב, delete, כאן נעתיק את delete, נמחק אותו, זה פה close, נלך לבקטס, נסמן את הבקט ו-delete. אנחנו תמיד נשתדל לנקות כשאנחנו עובדים על פרויקטים, כדי שלא יצטבר לנו זבל. בסופו של דבר זה מתי שיכול להיות לנו כסף, כי אנחנו נשכח את זה, אז כרגע אין לי כלום, ובזה סיימנו את השיעור. ניפגש בשיעור הבא.